שני מבנים מאוד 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 חשובים. הבית פה שמאחוריי, בית הספר העברי הראשון שבו למדו עברית בעברית. רגע, יש מצב שכמה יתקוממו פה ויגידו, אבל בראשון, נכון, כן. אז בגלל שאנחנו פה בפרובינציה, כן, ואף אחד לא סופר אותנו, אז פשוט גנבו לנו את הבכורה. אבל, אשתף אתכם שאני לפני כמעט 9 שנים, עברתי משבר אישי קשה מאוד, שבעקבותיו שקעתי בדיכאון עמוק, לא תפקדתי, ועובדת הסוציאלית שטיפלה בי אמרה לי, חזי, אתה חייב לעשות משהו עם עצמך. אני שאלתי, מה? היא אומרת, תעשה מה שאתה רוצה, לא מה שאתה צריך. אמרתי לה, כל אחד בעולם היה חותם על רצפט כזה, תנו להם לעבור. ובאמת, בסופו של דבר, יצאתי... בסופו של דבר יצאתי ללימודי ארץ ישראל, לקורס מורה דרך. מנור למד איתי בכיתה. אני יכול להגיד לכם שהוא היה התלמיד הכי מופרע שהיה בכיתה. תראו מה יצא ממנו. כן. בכל מקרה, הקורס באמת היה חוויה מטורפת. זה היה כיתה של כמעט 40 סטודנטים, שהצעיר ביותר, אבישי, היה בדיוק אחרי צבא, והמבוגר ביותר היה בן 76, נכון? כן, איזה ריין של גילים. היו שם יהודים, מוסלמים, נוצרים, עולים חדשים מכל העולם. זה לבד היה חוויה. אבל הלימודים, חבר'ה, הלימודים, חבל על הזמן. למדנו 3 פעמים בשבוע, ראשון ושלישי עיוני, חמישי בדרך כלל זה היה סיורים. יום אחד מודיעה לנו המנחה של הקורס שביום חמישי הקרוב אנחנו נוסעים לראשון לציון. ואז רצתי, עצתי לארכיון של ראש פינה על מנת לצלם שם עיתון שנקרא חבצלת. זה משהו שמקביל לישראל היום של היום. עיתון מאוד מפורסם באותה תקופה. ושמה ברביעי לחמישי 1885, בגיליון של היום הזה, בדף הראשון כתוב במפורש שבראש פינה מלמדים בבית ספר, אז זה לא נקרא וילקומיץ', אבל בבית ספר בראש פינה מלמדים עברית, בעברית בשפת הקודש. לקחתי וצילמתי את המסמך הזה על נייר A4, קיבלתי אותו לחצי ועוד פעם לחצי ועוד פעם לחצי, סך הכל 7 פעמים. למה 7 פעמים? אי אפשר יותר, נכון, יפה, אי אפשר יותר. בכל מקרה, שמתי את זה בכיס ונסענו לסיור. היה סיור מדהים, באמת הייתה לנו מדריכה, אהבתי את הסיפורים שלה. בכלל אני אוהב תמיד להיצמד למורה דרך מקומיים. וכשהגענו לבית ספר חביב, בראשון, אז היא מצביעה לבניין ואומרת, והנה פה היה בית הספר העברי הראשון שבו למדו עברית בעברית. ואני מקשה ושואל באיזה שנה, היא אומרת, כתוב על הבניין, 1888. ואז אני מוציא את הפתק המקופל ופותח אותו 7 פעמים ומראה לשחור על גבי לבן, שבראש פינה, 85 כבר למדו. כן. היא לא התרגשה, חבר'ה, היא לא התרגשה. היא אומרת לי, כן, אבל למדו שם שעה ביום. ככה עושים היסטוריה. בכל מקרה... הם חוגגים עכשיו... כן. הם לפני 3 שנים נדמה לי, הם ביקשו וגם קיבלו להדליק משואה כחלוצי לימוד השפה העברית בעברית. ואנחנו התקוממנו, פנינו לבגץ, כן? ובגץ באמת פסק שאנחנו צודקים והם ידליקו את המשואה. אלא מה? אלא מה? הם לא יגידו חלוצי, אלא מחלוצי, שזה כבר יכולנו לחיות. כן. Anyway, הוא למד בחביב, וחביב נקרא השם רק יותר מאוחר, חביב. בכל מקרה, חברים, פה גם נוסד, אולי כנראה בגלל העלייה של היהודים בזמן הברון, הוא הביא לפה יהודים מחצביה. אתם יודעים שהייתה קהילה בחצביה מחורבן בית שני. הם חיו שם
לאורך כל השנים, עד אותו זמן שהברון הביא אותם לראש פינה, ואז העסק התפרק. אין יותר שם. עד 1883-4. אוקיי? הם מגיעים לפה? מלבנון, כן. הם מגיעים לפה ויש להם את ההגיה הערבית, הם חיו את זה. ואז הם הכניסו לפה גם את ההגיה הערבית לדיבור היומיומי פה בראש פינה. והעברית שדוברה פה דוברה בניב מאוד מיוחד עם בית דגושה. וזה נשמע בערך כך. שבעים ושבעה זבובים מסתובבים מסביב לחלב על הבא. אם שמעתם מישהו מדבר ככה, ידעתם שהוא הגיע מפה. דרך אגב, דבר נוסף שהומצא פה זה המושג טיול שנתי. טיול שנתי, היום, נוסעים הילדים באוטובוסים ממוזגים, יושנים בבתי מלון, ואת בקבוקי החצי ליטר הם שופכים את התחולה וממלאים בוודקה או בערק, נכון? זה מה שהיום. אז, היה גם שלושה ימים, אבל היו יוצאים ברגל לכנרת, יום שני מסביב לכנרת, יום שלישי חוזרים לפה, והם כבר סחוטים לגמרי, עומדים פה במסדר מול חיים שמחה וילקומיץ', והוא אומר להם, חבר'ה, זה היה הטיול השנתי, מחר המבחן. אז זה לגבי הבניין הזה היום. סבתא שלי למדה כאן. כן. היא הייתה מהמשפחות שהגיעו, היא הייתה דור חמישי פה. איזה משפחה? היא הייתה זילברמן. נכון. הוא היה נהג מונית. אח שלה. כן, כן. והיא הייתה איתרת, היא הייתה שמאלית. כן. והכריחו אותה לכתוב, קשרו לה את יד שמאל והכריחו אותה לכתוב ביד ימין. זה חלק מהשיטות שלנו. זה לא... חבר'ה, מי שיכול לשים את הטלפון על... רטט, זה נורא נעים בכיס כשזה עובד. טוב, כן. אז זה לגבי הבית ספר. היום הבית ספר שוקם ושוכנות בו גלריות מדהימות, מי שירצה אחר כך להיכנס לפה יוכל לראות. הבניין שמולנו מלון אלתר שוורץ. אלתר שוורץ היה אחד משלושת המשפחות שנשארו פה מהאברכים הראשונים. והוא עובד בתקופה של הברון, עובד עבור הברון בעברה של כספים ודואר בין ראש פינה לצפת. כשנגמרת תקופת הברון בשנת 1900, הברון נותן לו את הבניין הזה שהיה בן קומה אחת כפיצוי על עבודתו. והוא מבקש מהברון בלי בושה הלוואה של 4,500 פרנק זהב, נרים קומה שנייה, ובא הוא למעשה מקים מלון, חמישה חדרים, ארבע מיטות, שולחן וכיסא בכל חדר, מה שבשום קונסטלציה לא היה עובר היום אפילו כצימר פשוט, אבל אז זה נחשב להמלון. מלון בוטיק. כן, יש לי ספר בשנת 1927, כן, זה נבנה ב-1901. 1927, שזה ספר טיולים בדרום סוריה וארץ ישראל, זה נקרא פלג השטח הזה. וכתוב שם במפורש, אם נוסעים, אם רוכבים על פרדות מאקו לדמשק, רצוי לתת ללון במלון אלתר שוורץ בראש פינה. כן. אז זה המלון, הנכד של אלתר שוורץ, יגאל פייקוביץ', הוא יגאל אלון, שדרך אלון על שמו, הוא היה שר בממשלות ישראל, והיה מפקד ההגנה בגליל, שהמפקדה שכנה פה במבנה. אנחנו נתקדם. יש על זה סיפור מטורף. יש גם. מי שהיה פה, למעשה, היו פה שועי הארץ. ביאלי, צ'רניחובסקי, הרב קוק בשנת 1913, במסע המושבות, גם היה פה, וגם טרומפלדור. ויש סיפור באמת עם טרומפלדור, שהייתה פה איזה פרה, שכל הזמן הייתה מכניסה את הראש של הפנימה וזה. בסופו של דבר הוא עם היד האחת שהייתה לו הכניס לה אגרופי. מי אחראי על הרוקו? בואו.